לפני שנראה טבלה מעניינת על איום האיסלאם הקיצוני, נראה מה שכתוב פה, שראו זה באינטרנט, שחיטת אנשים ברחוב, פיגועי חטיפה, התאבדות, פיצוץ מרחוק, הפלת מטוסים, מחקר שנערך עבור גלובס, ממפה את חמשת ארגוני הטרור האסלאמיים, הבולטים כיום במזרח התיכון ואת שלוחותיהם. אם כן, מחקר מעניין ורציני, אפשר לראות שם את זה, לכותרות, שמראה בעליל על האיום האסלאם הקיצוני על העולם. כן, חיפשנו את הדילוג של איום אסלאם, הופיע פעם אחת בתורה, כיוון בצורה כזאת, כפי שנראה, איום אסלאם, פעם אחת מופיע, והמעניין ביותר שאפשר לראות מאיפה עיקר האיום, אם כי אנחנו רואים פה ממש חותך את האיום איראן, משום המעניין שבהגבלה מופיע פה דאש, מעניין, דאש כנראה שיש להם עדיין אפשרויות לעשות, מי יודע מה יהיה להם, מה הם ישיגו, מה זה איום על העולם, ו... מופיע פה הביטוי הידוע, הג'יהאד, כן, ג'יהאד, זה מה שחותך את כל הטבלה, מלחמת קודש, כן, הם מאמינים שמלחמת קודש, יש אמונה חזקה ביותר, וזה מאבק של אמונה, ועם אמונה קשה מאוד להילחם, אני אשמע פה בתוך האיום של האיס, מופיע אמונה בידוע, וכתוב בספרים שהכוח של ישמעאל, שגם מופיע פה לעתיד, שקיבל ברכה, לא יחיה, ישמעאל יחלף עליך, וכפי כתוב בספרים, הוא קיבל את הברכה להופיץ בעולם את האמונה באל אחד, ממש לסדק את עבודה זרה, מה זה זכות, מתפלל חמש פעמים ביום, מאמין באללה, טוב, זה יכול להיות אמונה באל אחד, וזה כדרוז גדול לישראל, כך כתוב בספרים, ולכן לצערנו רואים עד כמה שישראל עדיין כפופים להם, הנה עכשיו מתחילים לתת להם עוד שטחים, כנראה C ו-BC, כמה, בכל זאת, מי יודע, היות והזכות של ישראל בארץ, האמונה, הקדושה, וכל עוד שלא יותר ויותר חילול שבת, כמובן מסלק את ישראל מהארץ, זה מה שקורה עכשיו, רואים פה קלקיליה, שיש קלקולים בישראל, יש את קלקיליה. אם כן, מה שמאוד מעניין, עד כמה האיום האסלאם הקיצוני באמת רציני ביותר, ונסתכל עוד ונראה בטבלה, ממש לא יאומן, מופיע פה גם איראן, מופיע כפי שאמרנו ישמעאל, ולא יאומן מופיע מלחמה ותשע"ו, ידוע שהשנה הזאת לפי השנים מבריאת אדם הראשון שקוראים לה משיח, שקוראים למשיח שזה כאילו גלגול אדם, אדם דוד משיח, מעניין לא יומן, מופיע פה בדיוק הכי קטן בתורה, והתיקון גם מופיע פה, איך מתקנים את המצב, וביררת עם ישראל, זרינו הרבה רע בישראל, הרבה שחיתות, הרבה פגיעה בקדושה, חילולי הקודש, קלקול, קלקלים, נשמות יקרות, סימנים כידוע, והתורה אומרת, וביררת עם ישראל, שתבער את עם ישראל, יעשו תשובה אז, כי תבוא אל הארץ, אשר לוקח נתן שם. לך לרשתה, ישבת בה כמו שצריך, היום קצת קשה. כל עוד גם שמסתכלים פה זה אחד מהסימנים לפניית המשיח, לא יאמן פה, מופיע משיח השם אלוקיך הפעם, ומופיע משיח אלוקיך הפעם שנייה, משיח בן יוסף, משיח בן דוד. כן, את כל אלו נזכה לקבל כמובן, רק בזכות שמירת התורה, וביאור הרע מישראל, שמירת השבת, קדושה, וידוע שברגע שפוגעים בשבת, בחללים שבת, בקדושת המשפחה היהודית, לצערנו, דבר שהיום בולט יותר ויותר. אם כן, טבלה חשובה ואקטואלית, לצערנו, אומרים שהאיום הזה הוא רציני ביותר, וכבר רואים, רק היום איראן הצליחה לשלוח טילים לסוריה, סוריה לא רחוקה מישראל, כל זה צריך לעורר אותנו לשבת, כי אנחנו נלחמים פה כנגד כוח של אמונה, ואיראן, איראן זה האיום הכי חזק בגלל שכל השיטה של המדילות שנובעת מאמונה, הם מאמינים גם במשיח,
כיהודה, במעדי, וממש אמונה, אמונה חזקה ביותר, וכשאם לא ישראל, אני בא עם את האמונה כנגד, חס ושלום, יודע שהסכנה מאוד גדולה. אם כן, טבלה חשובה ואקטואלית מאוד, ומאשרת את מה שבאמת הגלובוס חקר ודרש על האיום הרציני ביותר של האסלאם לעולם כולו.